נכנס הצבא ופקד על האנשים שהתכנסו ברחבת הכפר. באותה עת, רבים ישנו בתוך בניין בית הספר, אולם הצבא לא חיכה שנתכונן לעזיבה. הם החלו לראות הכל עבר. יוסף עליו השלום היה אני מרוד. הם ירו בו כאשר הגיח מדלת בית הספר. הוא התמוטט על האדמה אל מול כל האנשים, והחל לפרפר כמו ציפור גוססת. התקרב אליו הקצין, כיוון אקדח לראשו, ורוקן לתוכו 5 או 6 כדורים. היריות הפחידו את האנשים. דרשו מהם להרים ידיים. הפחד שבר את ליבם. בפתח הכנסייה עמדו 3 ילדים. הם הסתכלו על גופתו של יוסף השרועה על האדמה. מסכן יוסף, אמר אחד מהם, ונעץ מבטים מרועתים בגופה נטולת רוח החיים. יכול להיות שזה מהשואה משהו לקחתם את זה? אירופה, אזור פולין, השואה ככה, המקומות האלה. לא בארץ, זאת אומרת, כאילו לא שבשטחים או משהו בזמן מלחמה, אבל לא בצורה כזאת. אם זה צבא, אז בכל מקום שיש בו צבא ואנשים. זה גם השואה וגם צוק איתן. נראה לי אותו דבר. זה יכול להיות פה מהתקופה של המאורעות של 36, והסביבה הזאת היה מאוד מאוד לא רגוע. נראה לי סיפורים כאלה נשמעים רק בשטחים. רק בשטחים. כי אני מכיר את מציאות הכיבוש, והטקסט הזה מתאר סיטואציה שהיא יומיומית. ואם אני אומרת לך שזה נלקח מספר שעומד להתפרסם עכשיו בעברית, שנכתב על ידי סופר פלסטיני על האירועים שהיו ב-48 פה. 48. מה שהיה ב-48 יכול לכתוב מה שהוא רוצה. מי אמר שזה אמת מה שהוא כותב? טוב, אני אחד שמאמין להפסיק לזכור ולהתחיל לחיות. כן. למה אנחנו עכשיו צריכים לדבר על הנושא הזה הפלסטיני? לא שאני מנסה לטאטא מתחת לשטיח. זה היה. נעשו טעויות. נעשו שגיאות, אף אחד לא מנסה לכפות על זה. אבל למה עכשיו להעלות את זה? לא, זה לא, לא, לא דברים נכונים ולא טובים לעשות דברים כאלה. אני לא יודע, כאילו אני לא הייתי שם כדי משהו כתוב. בסדר. זה מעורר גועל ובחילה. טיפה אדיש לזה, רגיל לסיפורים כאלה. נוגע בי, לא נוגע בי. כאילו, זה שהאדם עדיין משחק בנשק, זה לא נתפס. וכואב הלב, חבל, שככה נגמרים ונכחדים חיי אדם. עצוב, אכזרי, קשה. אנחנו מקווים שלא נעשה דברים כאלה בעתיד. הכתבה המרכזית במהדורה מציגה את האתגר עמו מתמודדים פלסטינים מהגדה ומעזה בהשגת טיפול רפואי מעבר למוצע ברשות הפלסטינית. אחרי שנים, תחת כיבוש ודיכוי, הם נאלצים להתמודד עם בירוקרטיה והשפלה ולבקש סיוע רפואי מהעם הכובש. שרית רמתי מתחילה את השבוע שלה מוקדם בבוקר. היא מסיעה חולים פלסטינים מהמחסומים בגדה לבתי חולים בישראל. וזה השם של החולה שאנחנו לוקחים, בדרך כלל זה ילדים עם המשפחות שלהם. שרית היא אחת מ-600 מתנדבים בעמותה בדרך להחלמה. היא מגיעה אל מחסומים נעלין, תרקומיה ושער אפרים. הבוקר היא נוסעת למחסום אייל. אני נחשפתי לאנשים, נחשפתי למשפחה, נחשפתי להורים שדואגים לילד שלהם. שום דבר שהוא שונה ממה שאנחנו, מהיומיום שלנו. פשוט מדברים שפה אחרת. אין לנו שום כוונה להיכנס לפוליטיקה. זה גם לא ארגון שהוא פוליטי. אבל במציאות שלנו הכל פוליטי.
כאן במעבר אייל עוברים כל יום מעל 4,000 פלסטינאים לישראל. אחד מהם הוא עימד, אביו של קרם ששבר את ידו. עשו לו ניתוח במוסטשפה דרוויש נזל בקלקילי. אחרי 4 חודשים אמרו לנו, אנחנו לא יכולים לעשות לו כלום. אמרו לי, יש בשניידר דוקטורים טובים וחזקים ומטפלים טוב, אז אמרתי לקח אותו לשניידר. הרשות הפלסטינית מעניקה בדרך כלל כיסוי כספי לתושביה עבור טיפולים מורכבים בבתי חולים בישראל. אבל לא כך היה במקרה של קרם. אם אני לא יכול להסתכל כל יום על יד של הבן שלי כואבת, זה גם כואבת יותר מהכסף. בשנה האחרונה העמותה בדרך להחלמה הסיעה יותר מ-8,000 חולים מעזה ומהגדה המערבית. רובם ילדים. מלאק נופל רק בת 3, וכבר 2.5 מטופלת בשיבה. היא סובלת ממחלה נדירה במערכת העיכול. לדברי אימה, בית החולים ברמלה לא יכול לספק מענה. בנת האולה, אול וחדה, התוופת על 40 יום, כעמרה 40 יום, מה שחסו של חילה ומה ערפו שול מרד אלי עינדה, עינינה ברמלה. وتوفت بعد 40 يوم الولد اللي بعدها بعد بنتين جبته برضو نفس المرض تشخص اخذناه على المقاصد شخصوه بهداسه فحص وما لحقنا نعرف المرض اللي معه ونبلش نعالجه وحولونا هنا على رمبم بس بقى الوضع عنده سيء ما بتحملش زراعه كان عمره 6 شهور מלאק עברה בהצלחה השתלת מח עצם. היום היא מגיעה לטיפולים רק פעם בשבועיים. תפירה יעני, פי מוואסלת, פי טלעת נסובח מן הדר, פי אג'רת מוואסלת יעני. תשילה מוענה, תשילה שקט יעני. מאז צוק איתן, מדיניות היתרי הכניסה לישראל השתנתה. האישורים בוטלו ונדרשה הערכה מחודשת של המדיניות. אם אנחנו הרסנו להם את הבית, למשל, או הרגנו להם מישהו מהמשפחה, וברגע שאחד מהתנאים האלה מתקיים, אז עוד פעם, בעיניים הישראליות, הפוטנציאל לנקמה גדל. גם מדיניות הכיסוי הכספי מטעם הרשות הפלסטינית הוקשחה. יש עדיפות ברורה לטיפולים במסגרת הרשות. אני תומך בגישה שצריך לבנות מערך רפואי ברשות הפלסטינית, כי בסופו של דבר, זה מבחינתי, נקרא לזה החזון, שיהיה להם את אותם שירותים שיש לנו. עדיין אין להם או את הפסיליטיס או את הידע. כל פעילות העמותה לא הייתה אפשרית ללא נעים, שותפו של יובל בצד הפלסטיני. לנעים קוראים בכפר איש השלום. הוא אינו מאמין בנקם ושנאה, למרות שיש לו סיבות לכך. הבן שלי בגיל 5 קיבל דקירות מנשק של חייל ישראלי והושפז בבית חולים. בגיל 5 חודשים, כי באו לעצור את האח שלי ועשו חיפוש בבית, והחייל לא ידע שיש תינוק במיטה של התינוק, אז התחיל לעשות חיפוש עם הנשק שלו. דקר את הילד כמה דקירות בנשק. נעים הצטרף לעמותה בדרך להחלמה לפני 4 שנים, כשבן של חבר חלה בסרטן. ונזקק לטיפול יומיומי בבית חולים בישראל. הוא הרוויח 2,000 שקל בחודש, ואם הוא היה נוסע כל יום, היה משלם פי 5 מהסכום הזה. קרם מאושפז במצב אנוש בטיפול נמרץ בקלקיליה עם גידול בראש. אביו מנסה לגייס 10,000 שקלים לטיפול ניסיוני שיוכל למנוע את התפשטות הגידול. All of our children, their dreams to have a gun, because they see the guns all the time with the soldiers. Every day is and the soldiers shooting to them. But you have another dream. I don't want to see the occupation in any place in the world, not just in Palestine. I want to finish the occupation, but without guns and without bombs. קרם הוא זה שהפגיש בין יובל לנעים שליוו אותו בארבעת השנים האחרונות. למרות המציאות הקשה, הם אף פעם לא מרפים וממשיכים לקוות בדרך להחלמה. לזכר חמשת הילדים
שמצאו את מותם בבייביסיטרים בדרום תל אביב. למק בן 5 חודשים, שרון בת 6 חודשים, סנדרוס בן 8 חודשים, אפרת בן 5 חודשים, והאוי בן 4 חודשים. אני שואלת את עצמי, האם אנו יכולות להרשות לעצמנו להפנות עורף לקהילות שלמות עד כדי כך שנשלים עם אותם המיותר של פעוטות? אני שואלת את עצמי, איזה מין חברה אנחנו שמאפשרת דחיסה של כמות לא הגיונית של אנשים לשטח מצומצם וחוסר התייחסות לצרכים של קהילות שלמות? ואם זה היה קורה אצל ישראלים, אני חושבת שהמדינה כבר הייתה רועשת. אמא הארצית אוהבת את הילדים שלה כמו כל אמא. אבא הארצית דואג לילדים שלו כמו כל אבא. אנחנו מחבקים ושומרים על הילדים שלנו כמוכם. Enfants meurent puisque ils sont on les a confiés entre les mains de personnes qui n'ont aucune formation pour garder les enfants. Les conditions sont comme ça puisque les parents d'abord ils sont pauvres, n'ont pas l'information exacte sur la loi qui régisse les réfugiés ici en Israël. So this is the future children of Israel too. Maybe one day they will help to save the country, to protect the country. So we are here to help to save them. אנחנו חיות במצב בלתי אפשרי. החיים בדרום תל אביב הופכים קשים משנה לשנה, ובמקביל גם מדיניות הממשלה. אנחנו קוראות לכל מי שחרד לגורל הילדים שלנו לשים בצד את חילוקי הדעות ולהתאחד על מנת למנוע את המוות הבא. ישראלים, פיליפינים, אפריקאים, נפאלים ודרום אמריקאים, כולנו קודם כל בני אדם שאוהבים את הילדים שלנו ורוצים חיים טובים ובטוחים בשבילם. בואו נפעל כדי להבטיח שהילדים שלנו יגדלו בשלום. שדמנדרי הוא גוברנמנט דה סוקיפה de tous les enfants des réfugiés sans distinction puisqu'ils sont dans le besoin. Tout enfant né, il a droit à la vie, il a droit à la liberté, il a droit à l'éducation. הגיע עת לפתרון אמיתי, מערכתי וארוך טווח לרווחת כלל התושבות והתושבים בשכונות דרום העיר תל אביב יפו.